סוף סוף הגיע חורף. זה לא חורף, זאת הסופה, קרמל. זה לא בית, זה בית החלומות שלך. זה לא עומס, זה הפקק של המדינה. זה לא איחור, זה הברזה של החיים. אחי, זה לא תאונה, זה טוטלו. זה לא חתונה, זה חתונת השנה. מיתוג זה הכל בחיים. יש דברים שאם רק ניתן להם את השם המפוצץ, פתאום זה יהפוך למשהו גדול ומשמעותי. אבל זה עובד גם הפוך. ולפעמים למשהו גדול, קשה ואפילו הרסני, נותנים שם כזה נחמד ויפה, שנשאר רק לצפות אותו בלחם ולומר, איזה חמוד, אני גם רוצה. פינוי פיצוי, כונס נכסים, תוכנית ההסדרה, כל הזירו. זה מה שקורה בפרשת השבוע עם פרו ועם ישראל. עבודת הפרך קיבלה מיתוג של פרח. פרו קנה אותם במילים יפות. בואו תצטרפו למאמץ הלאומי. תנו קצת יד, יש גם אחלה תנאים. והשכר, הייטק. אבל אחרי כמה ימים, פתאום הכל השתנה. השכר נעלם, התנאים מורו, והעבודה הפכה לחובה וקשה. עבודת פרך. אז מה זה אומר? שצריך להיזהר במילים יפות? לא תמיד. אבל אם זיהיתם משהו שלילי, שצריך להימנע ממנו, זה יכול להיות איזושהי הצעה לא ריאלית, או אולי משהו שגורר אתכם למקומות לא טובים, או גם אם הכל נראה מושלם. אבל אם מי שמציע לכם את ההצעה, הוא לא בדיוק הדמות הכי חיובית בעולם. פרו, היצר שלכם. אם זה קורה לכם, אל תתנו למילים יפות או למיתוג מוצלח לקנות אתכם. קחו את הרגליים שלכם ותברחו מההצעה הזו הכי רחוק שאתם יכולים. שבת שלום.